יודעים, אני הזמנתי אתכם פה לבר בריאות. למה? למה? מה אתם חושבים? מה? שאלה טובה, למה מירי? למה? מה לדעתכם? המוזלי! נכין פה מוזלי, נכון. וכשאנחנו רוצים להכין מוזלי, אז מה יכול לעזור לנו לדעת איך מכינים מוזלי? מתכון. מתכון, נכון, ליה. זה ילדה חכמה, ואתם יודעים, מה זה מתכון? כן. מה זה מתכון? מתכון הוא מכין. מכין. זאת אומרת, אתה צודק, יש משהו בדברים שלך. הוא מסביר לנו איך להכין, נכון. הוא נותן לנו את ההוראות, כתוב בו את ההוראות, איך להכין את ה... למשל את המוזלי. אז תראו, אני הכנתי לכם, תראו איזה מתכון אני הכנתי לכם, במיוחד בשבילכם. הנה מעדן. בואו נראה מה אנחנו, איזה מצרכים אנחנו צריכים בשביל להכין מוזלי. תות. ואיזה... תות, נכון, אפשר גם תות. מה עוד? ממרח תמרים. ממרח תמרים, סילן. וגם בננה. מה עוד? יוגורט. יוגורט, נכון, יוגורט. וכבר עומר גם אמר דבש תמרים, שזה סילן. מה עוד? מישהו יודע מה זה? דבש. נכון, גם דבש. קרס. למה צריך אותו? מניחים עליו. מניחים עליו את הפרי וחותכים אותו, נכון? קרס חיתוך. אתם יכולים להגיד קרס חיתוך? קרס תחתוך. יפה, כל הכבוד. זה ימרח חיתוך. אבל אני יודעת סתם, אז זה כל הכבוד לה. מה עוד אנחנו צריכים? מה זה? סכין. למה צריך סכין? לחתוך. נכון, בשביל לחתוך, נכון. נכון. ויש לנו גם... כפית. וכפית ו... קרח. ואתם יודעים מה זה גם פה? כוס. בשביל מה צריך כוס? למוזלי. למזוג את המוזלי, את היוגורט ואת הפירות שחתכנו לבפנים. קודם כל אנחנו בעצם צריכים לחתוך את הפירות לחתיכות. אתם רואים את הקרש חיתוך עם הסכין? כן. ואחר כך צריך להכניס את הפירות לתוך ה... קרח. אז אנחנו נלך קודם לשטוף ידיים עם סבון טוב טוב, וכשתחזרו כל אחד גם יקבל סינר. למה צריך סינר? שלא נתלכלך. כל הכבוד, שלא נתלכלך, בדיוק. בדיוק, שלא נתלכלך את הבגדים שלנו. אז אנחנו ניתן לכל אחד סינר, בסדר? הפרירות שלנו מסתתרים בתוך קופסה. בננה. אחת יודעת אם יש פה בננה, תכף אני אציץ, אני אסתכל. אני לא יודעת מה יש בפנים. אולי יש פה אריה. לא. לא? תכף אני אתן לכל ילד, לפי התור שלו, להכניס את היד לתוך הקופסה ולנסות, לשער מה הוא מרגיש, איזה פרי יש פה. ואת הפרי הזה הוא יקבל אחר כך, ואותו הוא יחתוך לחתיכות. אוקיי? בנו, אתה רוצה להתחיל ראשון? בלי להציץ, רק להכניס את היד. למשש, למשש. למשש. מה אתה חושב שזה? איזה פרי? בננה. בננה? בוא נראה אם אתה צודק. דדם, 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 דדם. היי, צדקת. כל הכבוד. ועכשיו, נכניס לתוך הקופסה עוד פרי. מילי, את מוכנה? בואי תכניסי את היד שלך. ותנסי לנחש איזה, או לשער. תפוח. תפוח? בואי נראה מה צודקת. תדם, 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 תדם. כל הכבוד, מילי. איך ידעת? לשאול אתכם, איך היה לכם הפעילות? מה אהבתם בפעילות הכי הרבה? מישהו רוצה לספר לנו? אני. כן, מה את רוצה לספר? היה לך, מה היה לך כיף בפעילות? מה הכנו היום? מי רוצה להגיד לי מה הכנו היום? אני. מה הכנו? הכנו מוזלי. נכון, הכנו מוזלי. ואיך היה לך להכין מוזלי? כיף.